חדשות ספורט יום שני 15 באפריל הפועל באר שבע יום מול מכבי תל אביב, אצל יון טוטו טרנר, שמונה וחצי בערב, שידור ספורט 5. המשחק עם קהל, אבל בלי קהל החוץ של מכבי תל אביב. הפועל ירושלים ניצחה אתמול 2.0 את קבוצת מכבי פתח תקווה. הפועל לחיפה ניצחה 2.0 את פני ריינה. מועדון ספורט אשדוד ומכבי נתניה נפרדו בתיקו 0-0. לברקוזן זכתה באליפות גרמניה עם ניצחון 5-0 על וקטר ברמן, ובכך ובקרחיקותת רצף של 11 אליפויות ברציפות של ביירי מינכן, וזה בליגה הגרמנית. כעת נעבור לתוצאות ממשחקים מרכזיים בליגה האנגלית, ארסנדן הפסידה 0-2 לאסטון וילה. ליברפול הפסידה 0-1 לקריסטל פלאס. מחר ביורו ליג בכדורסל בסדרת הפליין, אין, מכבי תל אביב מול בסקוניה. היום בליגה העשירית בכדורסל בני הרצליה מול הפועל חיפה. הפועל אילת מול עפולה קרייתה תמונס ציונת כספוליטורט.